אנחנו אומרים, שלום לה מציע הר שלושנים. בוקר טוב. אתה מציג לנו היום שאלון מקוון, תוכנה שהמצאתם, מדויקים, תספר לנו מה זה. מדויקים זה יוזמה חברתית שבאה לתת מענה לבלבול של השמיניסט הדתי. כשהוא בא לקבל את ההחלטה הראשונה המשמעותית בחיים שלו, שהוא מקבל אותה פחות או יותר לבד. בסוף י"ב הוא צריך לבחור את המסגרת ההמשך שלו, יש ישיבות גבוהות, יש ישיבות הסדר, מכינות, כשבעיקר ההבדל ביניהם שנראה לעין זה באופי השירות הצבאי שאליו מכווינים. אבל יש למעלה מ-110 מוסדות, האפשרות להבחין ביניהם, להבדיל ביניהם, לדעת מה בדיוק הדגש של כל ישיבה היא קשה מאוד. המערכות שתומכות היום בבחירה הזאת אם זה הרמ"ים, אם זה ארגונים מסוימים שפועלים, יועצים למיניהם מתרכזים בעיקר בעיקר בעולם התוכן, זאת אומרת מה האופי והגוון, התורה נלמדת וכולי, והדבר הזה לא עובד, הוא לא עובד מכמה בחינות, קודם כל החבר'ה מדווחים על בלבול גבוה, ואם לא עזרנו להם לפתור את הבלבול, אז כנראה שאנחנו, משהו אנחנו לא עושים טוב, פעם ראשונה, פעם שנייה החבר'ה מקבלים החלטה בשלב מאוד מאוחר של השנה. א' אלול, בקיץ, לפעמים אפילו בב' וג' אלול, וגם אחרי חנוכה מחליפים מוסדות, מחליפים ישיבות, ואמירה רווחת לאיפה אתה הולך שנה הבאה. תשמע, נרשמתי לישיבה okay, אז... כזאת וכזאת, מקסימום לא ילך, נלך למקום אחר. אז, רגע, אז יש בלבול, אז מה, איך אתה מנסה לפתור את הבלבול הזה? אנחנו מביאים... הסתכלות שבאה מעולמות אחרים, מעולם משאבי האנוש, ההון האנושי, מה שנקרא HR Tech, Human Resources Tech, שבעצם בא ומאפיין את ההון האנושי, את האנשים שאיתם אנחנו מת... מתעסקים, בוחן את הכישורים שלהם, את הרצונות שלהם, את היכולות שלהם, את הצרכים שלהם, ומתאים להם את המוסד שמתאים להם. בהשלכה מעולם אחר, כשמנהל בנק מזרחי רוצה לקבל טלר, הוא לא מפרסם הודעה ומי שבא מגיע לראיון. אלא אחרי שבדקנו שיש לו את הכישורים הבסיסיים, הוא עובר מבחן של מאפייני אישיות ובסופו של דבר מנהל הבנק מראיין חמישה אנשים שכולם יכולים להתאים, כולם יכולים להצליח, לכל אחד יש יתרונות אחרים. את אותו דבר אנחנו רוצים לעשות בעולם הישיבות. במקום להתמודד מול 110 מוסדות, שעכשיו צריך להבדיל ביניהם וכולי, כשבסוף מתמקדים בשלוש ארבע מוסדות שאליהם, שלושה ארבעה מוסדות שאליהם הולכים לעשות שבושים, אנחנו רוצים לעשות את התהליך בשביל התלמיד. ובעצם להמליץ לו מהם המוסדות המתאימים לו ביותר. בלי לקחת ממנו את זכות הבחירה, בלי להחליף את הסביבה החינוכית האישית שלו, אנחנו אפיינו את כל המוסדות, מביאים שאלון לתלמיד, הוא ממלא אותו, ואז אנחנו עושים מאצ'ינג. כלומר לקחתם את אדם מילוא ושמתם את זה מעולם העסקים לעולם הישיבות. יצרנו שיתוף פעולה עם אדם מילוא, שבעצם בשיתוף פעולה איתם אפיינו את המוסדות ובנינו את השאלון לתלמידים, אנחנו לוקחים את החוכמה שלהם, את המקצועיות שלהם, תרגמנו אותה לשפה שלנו, של, המ... של החינוך במגזר שלנו, ומביאים שם את היתרון הגדול. תגיד לי, אני חושב שיש תחום שזה יותר נצרך בו, דווקא לשמיניסטית הדתייה. כי ישיבות, יש... יש הרבה בלבול והרבה בחירה, אבל כללי המשחק הם לא כאלה רחבים. אבל כשבת דתייה צריכה לבחור, יש לה... שירות לאומי כזה, עם אופי כזה, וכל דבר זה אחר לגמרי. למה לא התחלתם משם? זה מעניין מאוד מה שאתה אומר, כי בתגובות שאנחנו מקבלים, ראשי המוסדות העל תיכוניים, רובם ככולם אומרים יוזמה חשובה, פרויקט חשוב ובהחלט נצרך, וכולם שואלים אבל מה עושים עם הבנות? אין לנו ספק שאנחנו נגיע לבנות ונגיע לשם בקרוב. בחרנו להתחיל מעולם הישיבות כי אנחנו מכירים את העולם הזה. אני עצמי ניהלתי ישיבה תיכונית במשך שמונה שנים, עד לפני כמה חודשים. לפני זה ניהלתי ישיבה גבוהה. אני, אני מכיר, והצוות שלי מכיר טוב את העולם הזה, אנחנו יודעים מה אפשר לעשות שם ואומנם כללי העולם הוא מוגבל, עולם הישיבות, בסוף זה 110 מוסדות, אבל הבלבול הוא מאוד גדול. גם בעולם השירות לאומי ישבנו עם כמה עמותות שמקבלות קנים, ישבנו עם מנהלי עמותות ששולחות קנים, ואנחנו נגיע גם לשם. אתם בקשר עם ישיבות כבר להתחיל להשתמש בזה? בוודאי, בוודאי. בשלב האפיון פנינו לכל הישיבות, לכל המוסדות, מכינות וישיבות העל תיכוניים וביקשנו את שיתוף הפעולה שלהם. העברנו להם שאלון, שמילאו אותו ראש, המ... ראש הישיבה המכינה אחד עם תלמיד וכולי, שבו בעצם הם אפיינו את עצמם בכלים שלנו. בנוסף לזה עשינו אפיון משלנו ועשינו שקלול של הנתונים. שיתפו איתנו פעולה רוב ככל המוסדות אה, בצורה מדהימה וכבר התחלנו לעבוד מול הישיבות התיכוניות והתיכונים הדתיים אה, עם ראשי המוסדות, עם המחנכים אה, על מנת שיעבירו את השאלונים לתלמידים ויוכלו להיעזר בשאלון שלנו כדי לסייע לתלמידים שלהם. המציעה הראשונה, תודה רבה לך. תודה, תודה.